собі ялинонька, і зайчик з нею ліс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заєнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатись заєнько, ялиноньки нема. Орманда туди шершамись, орманда голосне. Кастажа стада собака, жасово коренде. Кастажа стада собака, жасово коренде. Сотурсың хасурем, сотыр чурга, увыл базунда жыргы, ходыл ноғың байға. Шурғың теренді дудуна, лиш хасуре бай-бай, күйтің жауыр сасар, хоче жыдарат намды узы. Chikarawa ichaba chonshoke tonha Wani tuna bloke tu shina tron inha Mashtin chala hol hodawa e ochla te kapka Wadocha shna shungmani tu yag lina pcha Haden olowa gilowa ishtimayo ayen Waziyawa hu oprachta osnikte shnikeyen Summer both the grace and green she was. In winter and in summer both the grace and green she was. Zu jeder Jahreszeit, horch unter Kufen knirscht der Schnee, glitzert weiß und kalt. Ein zottelbeinig Pferdchen zieht den Schlitten durch den Wald. Ein zottelbeinig Pferdchen zieht den Schlitten durch den Wald. Il était un petit sapin au cœur de la forêt. Il poussait fier et toujours vert, l'été comme l'hiver. Zimoilek tam stronaya, zielonaja byla. נולד ביער עץ קטן, ביער הוא גדל, בחורף ובקיץ גם העץ היה ירוק. למה אין פה חרוז? הרוסים לא שמעו על חרוזים? גם וירוק, גדל ירוק. זה אמור להיות שיר ילדים. מדהים, מדהים, תרגום מושלם. ככה מחנכים ילדים. יופי. אוקיי. סופת שלגים לא שר השיר, תישן עצי ביי ביי, הכפור אותו כיסה בשלג, שרק לא יתקרר. אם מכסים משהו בשלג, אז הוא יתקרר, זה כאילו, יש פה משהו שהוא לא הגיוני, כי שלג הוא קר. ארנב קטן אפור פחדן קפץ ליד העץ, זאב מפחיד זאב אפור דהר כמו סוס קטן. מה קשור עכשיו דהר סוס? איך?
לא חרוזים, לא היגיון עם השלג ועם הזה, שלג למה? זה קר, ומה קשור עכשיו סוס? סוחב הסוס קרשים כרותים, ועליהם יש איש. האיש כרת העץ כולו, ממש עד שורשיו. עכשיו העץ המקושט, לחג אלינו בא. הרבה שמחה הביא לילדים. המון שמחה לחג שכורתים בו עצים, המון שמחה. יפה. למה זה מראה נורא מלבב כזה, כורתים עץ, והעץ כזה... הבנתי.